אבל ביום שבאתי לפה, אני התחלתי להתעניין מסיבית בסיפור של המקום הזה. גיליתי שאין כמעט, אין איפה לקרוא על יפו. מי פה שמורה דרך אתם מכירים את זה? אין ידע על היפו, בשום מקום. לא ברור לי. לא, גן העזתים זה שם, זה שוק העזתים. זה שוק העזתים ושם זה גן העזתים. זה בהחזקה. כן. ברור, ברור, זה שם מקומי, כן. איזה בהחזקה? של גינון. גינון, גינון. בגדול, אז אני מהיום שעברתי לפה, כי התאהבתי במקום מתוך סתם שיטוט וביקור של חברים, אמרתי אוקיי, אז אני רוצה לבוא לגור שם. אז התחלתי לחקור ולשאול ולנסות להבין, ובאיזשהו שלב הבנתי שהידע פה הוא מפוזר. אז התחלתי לאסוף היסטוריונים, אדריכלי שימור, פעילים חברתיים, כל מי שמתעסק ביפו, ולאגד אותם ביחד, להגיד, אוקיי חבר'ה, בואו נשב וננסה להבין את הסיפור של המקום הזה. ומאז אנחנו יושבים ומנסים לכתוב אותו. זה בגדול הסוכר. הסוכר כאן? לא, לא, שום דבר, רק כדי סריטה, נטו. אתה סוכר כאן? כן, כן, כן. זהו, זה בגדול. נתקדם נראה לי, אני לא... חמש דקות עברו כבר. חמש מאות, טוב, אז יאללה, אז אני מתקדם. רחוב קדם, הקיר פה במול בית פרס לשלום. גם פה אומנות של עצרה לצורך השלום. כל יד בית פרס לשלום, אבל בית פרס לשלום מעוצב בצורה מיוחדת של אבנים וחלון וזכוכית, הכל במידות שונות. גם לשלום וגם למנהיגות. יפו. שלום, שלום. מרכז פר בשלום אלה מנהיגות.
פלומי על כזה דבר, אז הוא עדיף לא לפתח. איך קראת על הגשר הזה? פטיומקין לקיו. איך? פטיו? פטיומקין זה הרוסי. יש, לקחתי, ביקשתי. רחוב צבי צור. הצטמצמות כדי לשמוע, בסדר? אז אנחנו נמצאים על הרחוב הראשי של יפו, שבהתחלה כונה רחוב דרך עזה, כי הוא הליך מהעיר העתיקה בצפון לעזה. כן, רזה, בסדר. אחר כך יש מי שקרא לו רחוב עג'מי, למרות שיותר קראו ככה לרחוב קדם, והיום הוא רחוב יפת. בסדר? זה השם העברי שניתן לו, בין לבין הוא היה רחוב שלוש. אוקיי? ולאורך הרחוב הזה אתם רואים הרבה מבתי העשירים של עג'מי. אתם יכולים לסיפרת לכם שכשנצא מג'בליה לעג'מי, מגיע לשכונה שבמקורה שכונת פרדסנים הערבים עשירים, נכון? הרבה מהם נוצרים. אז באמת הרבה מאוד בתי אפנדים, זה המונח שמשתמשים בה, אותם ערבים עשירים שיצאו מחומות יפו ובנו לעצמם אחוזות. אחד מהם הוא השייח עלי, שזה הבית של השייח עלי המכונה הבית הירוק. כן? ובאמת כל אותם... מה? לא. בתשפט? לא, אם תקשיב תדע. בקיצור, אז כל אותם ערבים עשירים שבנו את אותם וילות ביפו, הם כמובן אלה שנטשו ב-48. מי שנשאר זה לא מי שיש לו נכסים. מי שנשאר זה דווקא האוכלוסייה שהייתה פחות עמידה. מי שהיה עמיד, אסף, הרס את הדברים וברח ללבנון או לכל מקום אחר. וגם השייח עלי ברח. מה שקרה זה שרחוב יפת הוא בעצם גבול עג'מי. בסדר? מכאן ושם. זה האזור שקראתי לו הגטו, שנתנו אותו לאנשים, דירות עמידר וכו'. והאזור הזה הוא מחוצה לו, אבל אזור שהרבה מאוד בסיסים צבאיים הגיעו אליו. היה פה חיל האוויר וגלי צהל, אתם יודעים שנמצא בהמשך ביודנית וכו' וכו'. ולכאן הביאו את הפרקליטות הצבאית, יש לנו אפילו נציגה, נכון? ובעצם מאז, במניין הזה, בווילה של השייח עלי, פלוס הבניינים שמקיפים אותה, יש פרקליטות צבאית. אבל בשנים האחרונות יש מגמה של להעביר את בסיסי צהל מאזור גוש דן, לפנות את הנדלן היקר הזה ולהעביר בסיסים לנגב. נכון, יודעים שמפנים הרבה מהקריה, שפינו את צריפים, וגם הפרקליטות הצבאית בתוך תוכנית הפינוי. לא לנגב, באמת היא... לא אמרתי שהיא לנגב, אמרתי שהיא בתוך תוכנית הפינוי. היא בתוך תוכנית הפינוי, וכתוצאה מתוכנית הפינוי הזאת, בעצם נשארה שאלה, מה יהיה עם הבית של שייח עלי, שהיה כל השנים האלה סגור מאחורי גדר, כמתחם צבאי. עיריית תל אביב, שסופגת הרבה מאוד האשמות על ההתנהלות שלה בשנות ה-70-80 ביפו, קיבלה החלטה. ואני חייב להגיד שרון חולדאי מנסה לקבל הרבה החלטות כדי לחפר על חטאי העבר והכעס שיש פה כלפי יפו. יש פה המון המון כסף של עירייה שנשפך, הרבה מאוד מרכזים עירוניים, מרכזי נוער, השקעה בבתי ספר, שכמובן פרויקט הדגל של חולדאי היה לשפוך דשן על כל ערי הפסולת של הים, ולהפוך אותם לדשא ולפארק פורח. זאת אומרת, להקים את הבתים מחדש אני לא יכול, להפוך את הפסולת לאזור משחקים ודשא אני יכול. כחלק מהסיפור הזה, וכחלק מהזעם של ערבי יפו על זה שאין להם איפה לקנות דירות ואיפה להתפתח, הייתה החלטה של עיריית תל אביב לשווק פה את האזור הזה, את השטח, לבנות מסביב לבית הזה בניינים גבוהים, אבל באופי אדריכלי, שלא יעיבו אליו, אלא ידגישו אותו למרות שהם רבי קומות, ואת כל זה לשווק כדיור יהודי לערביי יפו, שאין להם איפה לגור, לערביי עג'מי. התוכנית הזאת כבר אושרה בעירייה בלי שהיא פורסמה לציבור. והעירייה ידעה טוב למה מאוד, למה היא עשתה את זה? כי ברגע שהתוכנית פורסמה, העירייה קיבלה בגץ. ממי היא קיבלה בגץ? מתנועת רגבים. תנועת רגבים היא תנועה נגד השתלטות ערבית על קרקעות מדינה או בנייה ערבית בלתי חוקית, ותנועת רגבים הגישה בגץ נגד עיריית תל אביב בטענה
אתם מוכרים פה דיור שהוא יהודי לערבים, זה לא חוקתי, במדינת ישראל לא מוכרים יהוד, לא מוכרים דיור לפי יהוד אתני. או, אז בגץ דן בתביעה, ובסופו של דבר, אתם יודעים מה בגץ פסק? אישר, לא פסל, הוא אמר, לו היו באים אלינו מראש ואומרים האם מותר להוציא דבר כזה להפקדה, לא בטוח שהיינו מאשרים. אבל עכשיו שזה כבר אושר ועבר את כל התהליכים ואתם באים בדיעבד כדי להפקיע בדיעבד משהו שכבר נעשה, אנחנו צריכים הוכחה מאוד חותכת שיש כאן אפליה שלא ניתן למחול עליה וצריך להתערב. רגע, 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 בבקשה. זה רק במקרים מאוד חריגים. במקרה הזה, חברים, אני אחד ואתם 50, אם לא תיתנו לי, אני לא יכול להשתמש פה במדונה, אנחנו בלב אזור מגורים. בבקשה, תעזרו לי. אז שוב, בגלל שבשביל להתערב בשלב כזה מאוחר, אחרי שהתוכנית כבר אושרה ומבוצעת וכבר קיימת שנים, צריך איזושהי אפליה מאוד מאוד זועקת. וכיוון שגם העירייה וגם כולם יודעים שיש מצוקת דיור בערבי יפו, ובסוף ההגדרה לערבים נועדה לענות על מצוקה, אנחנו לא נבטל בשילוב שני הדברים האלה. אוקיי? ואכן בגץ לא ביטל את המחירה הזאת. כמובן, הרבה הגורמים היהודים כמו תנועת רגבים זוהמים, כי הם אומרים, עיריית תל אביב שמרה את זה בסוד שנים, בכוונה. אם היא הייתה מראש שקופה, מראש היינו מגישים בגץ, ואז לא בטוח שהוא היה מאשר. לא, אז הבית שייך עלי עצמו יישאר, וסביבו יקימו בניינים, וכל זה יהיה פרויקט יהודי לערבי יפו. זה מה העירייה לא הייתה שקופה, וכשהיא פרסמה בסוף, זה מה שהיא פרסמה, חטפה בגץ ויצא ממנו בשלום. לראות פה את המרחב, כן? אחת הדרכים לזהות שאתם במרחב מוסלמי זה כל מיני שלטים שמזכירים לכם להתפלל, נכון? כמו השלט הירוק הזה, והיה עוד אחד בדרך. שמנכיחים לכם שאתם במרחב מוסלמי, למרות שאם... לא כתוב בשלט. אל תשכחו לזכור את אללה. בסדר? עכשיו, בתוך הסמטאות פעמים תיכנסו, אתם באמת תראו את המזהים של הבתים, כן? אתם תראו שעל חלק מהבתים יש איזה מריה או ישו בכניסה, או סן ג'ורג' שמזהים את הבית, ואחרי אם יש כיפת הסלע או איזה פסוק כמו זה, שמזהים שזה בית מוסלמי. צבע איסלאם. מסורת שזו היה מעילו של הנביא, מסורת שזה היה מעילו של הנביא מוחמד, וגם שתחשבי שהדת התפתחה במדבר, סביב נבות המדבר, כן? ירוק זה אומר חיים בתוך המדבר, אז כל מקום שמוחמד הלך נהיה ירוק בתוך המדבר, בסדר? סן ג'ורג' זה הפטרון של יפו, לא רק שאלות? סן ג'ורג' זה עניין מורכב, כי... גם אליהו הנביא. שנייה. סן ג'ורג' הוא פטרון. של מדינת גיאורגיה, שאתה מכיר, על שמו, מדינת ג'ורג'יה בארצות הברית, אנגליה, זאת אומרת, הוא הקדוש הכי אהוב שקיים בעולם הנצרות, אוקיי? שזה מטבע הדברים, הוא חזק, הוא מנצח, הוא הורג את הדרקון, הוא הדמות הכי קלה להזדהות איתה. וסן ג'ורג' נולד ונקבר בלוד. עכשיו, אתה צריך להבין, אני רגע פותח פשוט כי שאלת. כשאתה נוצרי ערבי, אתה מיעוט בתוך מיעוט. הערבים הם מיעוט בתוך היהודים במדינה הזאת, והנוצרים הם מיעוט בתוך הערבים. לעומת המוסלמים, כן? כשאתה מיעוט בתוך מיעוט, אתה מחפש במה להיאחז. והמחשבה שהקדוש הנוצרי הכי אהוב בעולם כולו היה כמוך, ערבי נוצרי פלסטיני, בדיוק כמוך, מאוד מחזקת. ולכן הדמות של סן ג'ורג' היא סמל מאוד מאוד חזק בשנים האחרונות לכל הערבים הנוצרים הפלסטינים, ולא רק, לא רק בלוד. זה מאוד מתפתח בשנים האחרונות, כן, כסמל לאומי, פלסטיני, ערבי נוצרי מקומי. אבל מבחינתם הוא מזוהה איתם עם האוכלוסייה הנוצרית המקומית של ארץ ישראל, פלסטין ומתן. יש גם זיהוי לאליהו הנביא משהו קשר? לא בדיוק, יותר מוס באסלאם, בנצרות לא. הוא גם קדוש של אנגליה באיזשהו צורה, לא? לחלוטין, אמרתי את זה, כן. כן. בקיצור, הוא קדוש של הרבה מאוד מדינות, אבל האמירה היא הוא לודאי, זאת אומרת הוא שלנו. גם קופטים, נכון? הוא קדוש לכולם, ג'ורג', האמת, טוב, לקתולים אולי פחות, אבל אנחנו לא קצור נצרות, נכון? יש בכנסייה הקופטית ברחוב הקופטים בירושלים שריד קדוש של סן ג'ורג' עצמו, שפותחים אותו ביום ג'ורג' הקדוש. אגב, חברים, יום ג'ורג' הקדוש, אם אתם מכירים, בדרך כלל נוצרים חוגגים לקדוש נוצרי ביום הלידה וביום המוות, רק פה בארץ חוגגים לג'ורג' ביום הבאת עצמותיו לקבורה בלוד. ב-16-11, ואז כולם חוגגים, הנוצרים הערבים ביפו, בלוד, בכל הזורים, זה החגיגה אחת הכי גדולות שלהם, יום הבאת עצמאותיו של ג'ורג' בקבורה, בסדר? בכל אופן חלק מהזהות הדתית נמצאת מאוד חזק בלאיזה סניף צופים אתה הולך.
הצופים בחברה הערבית בישראל הם מאוד עניין של זהות דתית. אם אתה קתולי, אתה הולך לצופים קתולים, אם אתה אורתודוקסי, אתה הולך לצופים אורתודוקסים, ואם אתה מוסלמי, אתה הולך לצופים מוסלמים. כן? אז אתם רואים פה למשל את בית הצופים המוסלמים כאן, זה בעצם המשמעות של זה, שכאן פועלים הצופים המוסלמים. כשיהיה חג למוסלמים, או איזשהו אירוע מוסלמי, יצאו מפה הצופים ותזמור את הלוחות וילוו את החג. לעומת זאת, מעבר לכביש, בפנייה שמאלה, תראו את בית הצופים האורתודוקסים, הנוצרים. וכשיהיה חג נוצרי, הם יצאו. בסדר? אז חלק ממה שמייצר פה את הצורת הדתית בין הנוצרים למוסלמים, לסוגים השונים של הנוצרים, זה כל אחד והסניף צופים שהוא מזוהה איתו. בסדר? סליחה. אנחנו ותנועות נוער כבר, אצלנו זה פחות עניין דתי. גם לא כתוב הצופים. למרות שיש איתנו, למרות שיש איתנו. אין פה סניף בני עקיבא. בני עקיבא זה גם דוחי. אחרת, אם יהיה כתוב, אי אפשר לממן אותו. לא, יש עזרה. יש עזרה. יש גם צופים בדיוק. איפה, בדיאפו? לא, יש, אבל ביאפו לא. בסדר, חברים. אז יש עזרה, יש תנועה. כן. חוב קיבוץ רבות. בקיצור, חברים, אנחנו עכשיו הולכים למרכז, למרכז הרבטה, שזה התנועה למען ערביי יפו, שהיא הוקמה כשהיה את תוכנית המדרון שסיפרתי לכם עליה של הרס הבתים כתגובה בסוף שנות ה-70, אוקיי? איזושהי תגובה של ערביי יפו כדי למנוע את המשך הרס הבתים ופינוי המשפחות, והיא פעילה עד היום. נפגוש את המנכ״ל שלה, שהוא נוצרי, בשם גבריאל עבד, אוקיי? הוא הסכים לפגוש אותנו למרות שהיה שם איזה בלבול עם היום. מצד ימין אתם תראו את מרכז שבנתה עיריית תל אביב לצעירי יפו, אוקיי? מרכז שעיריית תל אביב בנתה בשביל שיהיה בית לצעירי יפו מצד ימין. ומצד שמאל אתם רואים את העצים האלה, זה אזור שהיה פעם פרדס, ובמרכזון נשארה באר, ופעם, לפני 150 שנה זה היה מחוץ ליפו, ופתאום הפרדס מצא את עצמו בלב העיר, זה גם תופעה שרואים המן והג'מי. אזור שהיה פרדסים, והפך להתיישבות, ועדיין נשארו בו כאלה פינות קטנות של פרדסים. אז זאת אחת. שאלה לי, כשעשו כל הריסות ליפו, לא הייתה איזה מחשבה להרחיב את היפו על גבי הריסות? בוודאי שרצו, אבל אז הבינו שאם תבנה על הריסות הכל יקרוס. אם תבנה, הם רצו לבנות, העירייה. רצו לבנות על ההריסות? בטח, אבל אז הבינו שאם אתה תבנה הכל יקרוס, כי אין שם אדמה, אז כיסו הכל ויצרו פארק. אין להם לחפור יסודות. הוקמה ב-78? 79. 79. וקיימת עד היום, ודיברנו הרבה על נושא הדיור, בסוף אתם יכולים לשמוע ממי שפועל בתחום הזה די הרבה, אז תודה רבה גם. טוב, בוקר טוב לכם כולם, ברוכים הבאים, איך שאמר עקיבא בבניין של מרכז תרבות הערבי, אגודה למען ערבי יפו, שיסדנו אותה ב-79, על בסיס של כולנו אחים, כולנו חברים, נגד גזענות עדתית בין כל הגורמים בקהילה, ונגד קיצוניות בדעות ולא השתייכות. מפלגתית, בחוץ, מחוץ לאגודה אתה חופשי לבחור במי שאתה רוצה, אבל באגודה לא מתעסקים בפוליטיקה. והדבר השלישי, קיימות בכבוד הדתי עם האוכלוסייה, בין האוכלוסייה הערבית והיהודית. ואת זה מאז אנחנו עושים. עכשיו, שמי גבי, בקיצור גבריאל, אבל לא מלאך. אני תושב המקום, יליד המקום, מזה המון דורות, שראיתי, התחלתי לאבד ראייה כתוצאה משיחה שאני נותן הקדמה כדי שתכירו את המצב. ההורים שלי, זיכרונם לברכה, אבא שלי היה בן דוד של האמא. זאת אומרת, הסבא מצד האבא והסבתא מצד האמא אחים. וזה השפיע תמיד מתי שיש קרבת דם קרובה ויכול לפגוע בכל מיני, לעשות מומים ולעשות ליקויים, ואצלי זה התחיל לפגוע בראייה. אדם טבעי רואה 180% שדה ראייה. אצלי מגיל 12 האחוז של הראייה, הזווית של הראייה של 180% התחילה להצטמצם מ-12, אבל בכל זאת
למדתי, סיימתי את היסודי, כיתה ח' בשליש הראשון של הכיתה ח' ז', סליחה. למדתי, אם אתם מכירים את בית הספר הצרפתי ביפו. אז שם למדתי, ואני דובר צרפתית, וגם אנגלית, וגם עברית, וגם ערבית. סן ג'וזף. סן ג'וזף, אבל זה קולג' דה פרר. זה בית ספר קתולי, נכון? קתולי, נכון, אבל יש בו מעורב יהודים, ערבים, מוסלמים, נוצרים וכו'. במקרה או לא, אשתי לימדה שם את השפה הערבית, ולפני 15 שנה, היא סיימה את המאסטר שלה, סיימה את ה-BA שלה בערבית והיסטוריה ותרבות, ואת המאסטר שלה היא סיימה בניהול מוסדות חינוך. אז היא הייתה לי מזה 15 שנים, אחרי שלימדה קרוב לאיזה 30 שנה, היא מנהלת בית הספר. ויש בבית הספר קרוב ל-830 תלמידים ערבים ויהודים. גם הבת שלי, היא סיימה את ה-BA שלה בערבית ועברית ואת המאסטר ב-BA בתל אביב, ואת המאסטר שלה היא סיימה בייעוץ חינוכי. ולפני 4 שנים גם בחרו בה להיות מנהלת הבית ספר סן ג'וזף פה מול טרה סנטה, אם שמעתם, בית ספר טרה סנטה. אז יש לי שתי מנהלות בבית. אז אני אומר להם, תשמעו, אתם מנהלות בבתי הספר, פה בבית אני המנהל. וזה מה שקורה. העיקר, אני לימדתי בשלושה בתי ספר אחרי שסיימתי תיכון ועברתי קורס של דרשה למורים בחיפה, ואז היה לי גם כן ראייה לרוחה, לא ראיתי ב-100%, יכלתי ללכת ליד הרציף, אבל תמיד הייתי נעזר ב... מלווה בקיצור ולעניין. לימדתי מתמטיקה וספורט. אתם לא תאמינו, אני בצניעות אומר את זה, עשיתי ספורט, מה שאתם רואים בקרקס. סלטות קדימה, אחורה, לעמוד על הידיים. אם אתם מכירים את הגשר מעל יהודה ימית ביפת, אז הייתי הולך על המעקה של הגשר, על הידיים והרגליים למעלה, חוצה את הגשר והליכה על הידיים. זה מבחינת הספורט. מבחינת מתמטיקה הייתי תמיד ראשון, מכיתה א' עד שסיימתי ב-י"ב. ואז אני של בתי הספר, שלושה בתי ספר, אמרו לי, גבי, אנחנו רוצים אותך מורה. אמרתם, למה? אני מורה למתמטיקה וספורט, שאתה אלוף בהם. אז לימדתי שם אחרי שעברתי את הקורס מזורז, אבל לאט לאט הראייה אצלי התחילה לדאוך, ומה שהחלטתי הייתי צריך לעבוד משהו שלא דורש הרבה קריאה, דורש יותר קבלת האחר, להבין אותו, לשמוע אותו, אם לא לראות אותו בעיניים, אז לראות אותו בלב ובשכל. ואז למדתי באוניברסיטת תל אביב עבודה סוציאלית, סיימתי ב-76, ומאז עד 2017 שפרשתי לגמלאות, 41 שנה עבדתי עובד סוציאלי במחלקת הרווחה של עיריית תל אביב ביפו. ומאז שפרשתי, אמרו לי, גבי, אנחנו עם כל הכבוד לא מוותרים עליך. מה קורה? אנחנו רוצים אם תוכל לבוא להתנדב. אז הזמינו אותי להתנדב ואמרתי להם, כל עוד שאני יכול לעזור לאוכלוסייה ביפו, יהודים כערבים, אני מוכן להתנדב. בכל הבעיות, אם זה בנושא של ביטוח לאומי וכל מה שקורה בוועדות וקצבאות למיניהם, אם זה בעמידה חלמיש בנושא של דיור, סיוע בשכר דירה, דירה בשיקון הציבורי, ואני ממשיך עד עצם היום הזה. במקום מרכז אחד ב4 מרכזים. אני מחלק את עצמי כל יום במרכז אחר. ופה, אחרו לי פעמיים יושב ראש, אמרתי לא מספיק, אני כבר הגעתי לגיל אזרח פרטים, כשתתקן, אז תחפשו מישהו אחר, אני אומר, לא, אדוני, אתה היחיד שתמשיך להיות, מכיוון שאתה היחיד שיודע לנהל את העניינים, ויכול להכין את כל האנשים שנמצאים. אז אני עדיין פה, וברוכים הבאים. טוב. אז נדבר ככה,
אנחנו נמצאים ביפו. יפו, לפני קום המדינה, הייתה תחת השלטון האנגלי. מכירים את הסיפור של אחרי מלחמת שתי העולם הראשונה. ואז היה המנדט הבריטי ששלט פה ביפו. התגוררו פה. ב-48 הוקמה מדינת ישראל, ואז מתוך 120 אלף נפש יפו ערבים נותרו בסך הכל 3,900. כולם עזבו לכיוון ארצות ערב, לכיוון אירופה וכו'. מי שנשאר, יפו הייתה רבתי עד אפילו תל אביב בתוך יפו לפני שהקימו, וחלק מהשכונות ומהכפרים מסביב גם היו שייכים ליפו, לקחו אותם והכניסו אותם לאזור של עג'מי, שזה בצד שמאל שלנו, מיפת עד חוף הים, ומיפו העתיקה עד גבול בת ים, כל זה נקרא עג'מי ג'בליה, גבעת עלייה. הכניסו אותם רק לעג'מי, גידרו אותם, ואז התחילו להביא עולים חדשים, וחיינו יחד. העולים החדשים הכניסו אותם לאותם בתים שנמצאים איפה שהתגוררה משפחה ערבית. לדוגמה, ההורים שלי התגוררו ברחוב קדם, אבן סינה, בית עם 4 חדרים ומטבח ושירותים והגג. הביאו לנו משפחה מבולגריה, האישה מבוגלת קשישה, הבעל שלה מרקו ורגינה ואח שלה ניסים. אמרו לנו במנהל מקרקעי ישראל, אמרו, הדירה הזו תחולק ביניכם לבין המשפחה החדשה. You are welcome. קיבלנו, היה לנו מטבח משותף והול משותף, אבל לכל משפחה שתי חדרים. בסוף ביקשו לעשות מטבח בנפרד, אז בתוך ההול נעשה להם מטבח, השירותים נשארו משותפים, חיינו יחד המון שנים. וקראתי לאותה שכנה סבתא, קראתי לה סבתא, ולבעלה סבא, ולאח שלה קראתי דוד. לא רק אני, כל האחים שלי. וגם כן, הקשר בין ההורים שלי לבין הזוג הזה, היו כמו אחים. וזו הייתה התקופה הכי הכי מתוקה בחיי יפו. לאט לאט, המצב התחיל להגיע אלינו ערבים מהשטחים אחרי 67, ערבים מהמשולש, מהגליל, גם יהודים התחילו להגיע מכל מיני מקומות, ויפו הפכה לעיר מעורבת שלאט לאט הבתים, האדמות, התייקרו בצורה ממש מוגזמת. זאת אומרת, דירה של 80 מטר שעלתה בשנת 60-65 איזה 50 אלף דולר, היום היא עולה כמעט 5 מיליון דולר. מ-1 שקל, סליחה, 5 מיליון דולר. אז כל המחירים של הדירות עלו. עכשיו, שתבינו דבר אחד, ואני עוד אומר את זה מכל הלב ומכל השכל. אף פעם בחיינו, כאוכלוסייה, במיוחד המשפחה שלי ואחרים, לא הייתה שנאה כלפי האוכלוסייה היהודית כדת, כעם, כמשפחות, כאנשים אישיים. חיינו יחד והייתה פשוט מאוד, הרגשה מאוד נעימה לחיות יחד, ופשוט מאוד היינו כמשפחה. ואנחנו נגד, איך שאמרנו, גזענות עדתית מכל הבחינות, וגם נגד השתייכות מפלגתית בחוץ אתה חופשי. ואת זה ממשיך להיות עד עצם היום הזה. מבחינת הדיור, אנחנו אומרים, יהודים שיבואו להתגורר פה, אין לנו שום בעיה, אנחנו מתגוררים, יפו היא העיר מעורבת, אבל שלא המגורים האלה, או המכרזים, או הנושא של בנייה, תהיה רק לטובת היהודים על חשבון הערבים. אם זה הדדי, ואם זה
שוויון מלא, אז אנחנו פשוט מאוד מוכנים להמשיך לחיות ולחיות יחד. יש בעיה של ביור ביפו. יש המון משפחות. המצב הסוציו-אקונומי של האוכלוסייה הערבית מתחת לקו העוני, יש קרוב ל-30% משפחות שמוכרות במחלקת הרווחה. יש לנו שתי מחלקות רווחה, שער יפו וחוצות יפו. ואלו מטפלים בכל האזור של יפו, גם יהודים וגם ערבים. בעבר, איך שהתחלתי לעבוד, היה מחלקת רווחה לערבים בנפרד, קראו לזה מחלקת רווחה עג'מי, לשכת עג'מי, וליהודים היה לשכת יפו. היה טיפול באוכלוסייה יהודית לבד ואוכלוסייה ערבית לבד. הגיע מנהל חדש בשנת 1983, ואמר, אנחנו צריכים לתת טיפול אוניברסלי לכולם, למה שכולם בני אדם, לכל אחד מגיע את הטיפול שמגיע לו, לא בהיותו יהודי או ערבי, בהיותו בן אדם נזקק. וכשהתחלתי לעבוד שם בלשכה, שאחדו אותה לשכה מעורבת בטיפול אוניברסלי, הייתי העובד הסוציאלי הערבי היחיד. באו העובדים, וסליחה שאני אומר את זה, באו עובדים יהודים, אמרו למנהל, במקרה המנהל למדתי אותו יחד באוניברסיטה והיינו חברים, ואני הכרתי לו את יפו ואת המוסדות ואת האוכלוסייה, אז אמרו לו, אנחנו לא מוכנים לעבוד עם משפחות ערביות, עובדים סוציאליים. אמר להם, תשמעו, אתם מחליטים בלי לדעת, בלי להכיר, בלי לטפל בהם. מי שמעוניין לעבוד עם כל המשפחות המטופלות, בבקשה שישאר. מי שלא מעוניין לעבוד עם משפחות, לטפל במשפחות ערביות, אז הוא יכול לחפש מקום אחר, לא פה. ובאו פונים יהודים, אמרו שאם אפשר, אנחנו לא מוכנים שעובד סוציאלי ערבי יטפל בנו. אמר להם, תשמע, אתם מחליטים בלי לדעת, בלי להכיר, בלי לנסות. תנסו חודש, חודשיים, שלושה. אחרי זה, אם לא נמצא חן בעיניכם, אז פשוט מאוד מה שאנחנו נעשה, נמצא פתרון לזה. עבר חודש, חודשיים, שלושה, הייתי היחיד, טיפלתי במשפחות יהודיות, ואז הגיע אליהם, אמר להם, נו, תחליטו מה אתם רוצים, אם אתם רוצים להחליט. לא, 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 אנחנו רוצים להמשיך איתו. ומאז עובדים ערבים ויהודים מטפלים בכל האוכלוסייה, גם היהודית וגם הערבית. וזה מה שלפי דעתי אישית, מה שצריך להיות. שוויון, אחווה, הכלה אחד את השני, כבוד הדדי, ובגלל זה אנחנו נמצאים בחיים האלה במדינה שנמצאת מדינת ישראל. ויש בעיות, לא חסר, בכל מיני מקומות, הנה היום אוקראינה ורוסיה וכל הסיפור הזה. אוי, ואני רק מאחל שלא תהיה מלחמת עולם שלישית שם. אני את זה מקווה. ויש גם כן, גרים באוקראינה, גם יהודים וגם ערבים, שמתכוננים לחזור לארצה. וזה יציל את חייהם. הנושא של הבנייה ביפו. כל הבתים שהיו ביפו, עיריית תל אביב, פלוס מנהל מקרקעי ישראל, פלוס משרד השיכון, החליטו להקים תוכנית שנקראת מדרון יפו. ומה אומרת התוכנית באזור של עג'מי? אומרת שמיפת ועד הים ומיפו עתיקה ועד כל בת ים, להרוס לחלוטין, לפנות את כל הבתים ולבנות בתים חדשים. אבל למי זה היה מיועד? להרוס, לבנות לבעלי יכולת שיש להם כסף לבנות. לאוכלוסייה הערבית, אם יש לנו 2-3% שהם עשירים, אז השאר ילכו לכל הרוחות השונות. אז פה בעמותה אנחנו קמנו בזעקה, אנחנו לא נגד יהודים ולא נגד תוכנית שמפתחת, אבל נגד פינוי לשם פינוי
לאחרים, אנחנו רוצים פינוי ופינוי לאותה אוכלוסייה, גם יהודית וגם ערבית שנמצאת. וזה מה שהצלחנו. הפסקנו את הגובה של הבתים כדי שלא יחסו לנו את הים, וגם הנושא של מקסימום 10.5 מטר גובה של בניין. התחילו למכור את הבתים שכבר הרסו יותר מ-2,600 בתים בכל האדמי, ואם תכנסו לבקר באדם תראו שיש הרבה אדמות ריקות, מכיוון שהרסו את הבתים ואת האוכלוסייה שהתגוררה כדיירים מוגנים העבירו להתגורר אחרי שבנו להם דירות כדייר לא מוגן בשכר דירה מסובסד או סוציאלי. וזה נתן לו הרגשה שאנחנו לא כל כך רצויים ביפו, ובאנו ואמרנו, אנחנו נמצאים פה, מוכנים לחיות יחד עם היהודים באחווה, באכלה, בכבוד הדדי, ונמשיך את החיים. אבל המכרזים יהיו לכל האוכלוסייה, לא רק ליהודים, אלא גם לערבים. מי שיכול, יכול. מי שלא, אז אפשר לשפץ לו את הדירה, אפשר לתת לו אישור בנייה, עוד חדר ליד עם המשפחה הולכת וגדלת. היום יפו היא מאוד מאוד מבוקשת, מאוד. אני בתוקף תפקידי כעובד סוציאלי הייתי בקשר עם כל הגורמים המטפלים ביפו, אם זה מבחינה סוציאלית, אם זה מבחינה של ביטוח לאומי, קצבאות למיניהם, אם זה עמידר, חלמיש וכל זה. וכל הדברים האלה קידמתי את התוכניות כדי באמת לעזור לכל המשפחות, ולהגיד לכם את האמת בצניעות, שאני הולך למרכזי זכויות להתנדב, כולם רוצים אותי, בצניעות אני אומר את זה. אומרים להם, אבל יש, חוץ מגבי, יש הרבה מתנדבים. לא, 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 אנחנו רק רוצים אותו, מכיוון שהוא בן אדם שיודע לפתור בעיות ויודע להתייחס לאנשים בכבוד, אז רק אותו. את הימים שאני לא עובד בהתנדבות, אני מתנדב דרך הבית. מתקשרים אליי לנייד שלי, אני שומע את הבעיה עד הסוף, יש את הטלפון של הבית, מתקשר לחלמיש, מתקשר לעמידה, לביטוח לאומי, לכל המחלקות בביטוח לאומי, גם כן בעירייה, אם יש להם חובות בארנונה או במי אביבים, במים, ופותרים להם את הבעיות בצורה כזו שנותנים למשפחות, שתי הסוגים, יהודים וערבים, להרגיש יותר נוח ולהרגיש, מכיוון שאין להם כל כך הרבה הכנסות, שיהיה להם לפחות לחיות בכבוד. אז פותרים להם את הבעיה. עכשיו, אנחנו עוד הפעם, אני אומר, בעד שהעיר הזו תמשיך להיפתח לאוכלוסייה היהודית והערבית, לחיות בשלווה, באחווה, באכלה, ובכבוד הדדי. אם ישנם שאלות, אני מוכן לענות על השאלות. מה זה היה הבניין הזה בעבר? כן. שוקרן, שוקרן. מה היה הבניין הזה בעבר? הבניין הזה, לפני קום המדינה, היה שייך למשפחת חאג' מלבנון. שהם עזבו, אז באו ורכשו אותה כבית כנסת לאוכלוסייה המזרחית. כשאנחנו חיפשנו, אז בית הכנסת הזו רצתה למכור בדמי מפתח, והם היה להם גם את זה בדמי מפתח, רכשנו את זה, אבל מה שהתברר שהכנסייה המרונית אמרה שכל הרכוש הזה בצד ימין, מיפת ועד הרחוב המקביל ומדוקטור ארליך ודרומה, שייך לכנסייה המרונית, כאילו שמשפחת חאג' הייתה משפחה נוצריה מרונית, והם קיבלו את זה כנכס נפקד. לפני תקופה קצרה, לא מזמן, המדינה באה ואמרה, אין שום מסמך שמעיד על זה, שזה לכנסייה המרונית כנכס נפקד, אלא זה נכס נפקד בלי שיהיה לו בעלים, ואז תבואו את הכנסייה המרונית, והחזירו את הרכוש הזה, כל האדמה באזור בצד ימין, למדינה כנכסי נפקדים. ויש עכשיו תוכנית גם לפנות
ולבנות, באים יזמים שמציעים לכל אדם שיש לו דמי מפתח במגרש או במוסך או במסעדה או בבית או במרכז תרבות כמונו, להרוס, לבנות מחדש את אותו שטח ולתת להם את זה בטאבו. ואנחנו הסכמנו לעניין הזה וחתמנו על ההסכם כדי שהיזמים האלה יזכו במכרז. אבל זה לא בכל מקום. מה? זה רק פה. בקטע הזה, במתחם פה אתה מדבר. נכון. כל הגוש הזה? כל הגוש הזה? כל הגוש שמדברים עליו, דוקטור אליך, יפת, יש גם את הרחוב המקביל ליפת, וגם עוד איזה 20 מטר דרומה. זה יהיה בימי חיינו? כן, אינשאללה. שאלה טוב. כן. כן, כן. אבל זה בית לשימור, לא? לא. לא. למה? הוא יפה. הוא יפה, לא. הבית שלי לשימור. אם הייתם מארח אתכם אצלי בבית, הייתם אומרים שזה בית באמת שנשמר. מה? אני רוצה לשאול אותם, לבדוק שהבנתי נכון. כן. זה רק אומר שמאפשרים גם ליהודים וגם לתושבים היהודים וגם לתושבים ערבים סוג של הזדמנות שווה לרכוש את הבתים, אבל בעצם נוצר פה מצב שאלה שגרים פה בבתים האלה, הישנים, לרכוש את הבתים שלהם, הם מאוד יפים, אני לא יודעת כמה יש את היכולות, ובעצם הזדמנות שווה במרכאות. מה שקורה, שבדברים האלה, נגיד, יש למשפחה בית שהוא צריך שיפוץ כללי ויש שם זכויות בנייה. אז יש יזמים שבאים או אנשים שמוכנים לרכוש, לנצל את זכויות הבנייה, לבנות ולתת לאותה משפחה שמתגוררת שם, שהייתה מתגוררת עם האדמה שסביב, לתת להם דירה חדשה לחלוטין ובטאבו ולא בדמי מפתח. ועושים את זה גם, אז עכשיו תראו, אצלי בבית, איפה שאני מתגורר, יש לי מגרש של 300 מטר, כן? היה בבית של 220 מטר בנוי, יש בו שלושה חדרים מכל צד, שישה חדרי שינה, הול, סלון, מהגובה של 5 מטר התקרה, ואגף נפרד, צמוד לבית, היה מטבח, שירותים, חדר אוכל, חנות של אבא שלי, מקולת, עשיתי לו מקולת שכונתית, אבל הוא עבד 36 שנה, פקיד, מה? היה עמיל מכס, אחר כך שפרש לגמלאות, בנינו לו בחצר, מקולת כדי. אז אני באתי, ומה שקרה, שתדעו, שתי אחיות, סבתא שלי ואחותה, ויש להם עוד אח שב-48 עזב לכיוון לבנון. מי היה בעל הנכס? אחות של סבתא שלי. הנכס היה על שמה. אז אנחנו באנו ואמרו, הם אמרו לנו, אנחנו רוצים שתגיעו אצלנו כדי שתשמרו עלינו. ואז הגענו ואמרנו לה, אנחנו לא נבוא בחינם, נשלם לכם את מה שמגיע לכם. מה שהתברר, שמנהל מקרקעי ישראל נכנס לתמונה ואמר שהבית הזה, אחרי שאחות של סבתא שלי, בעלת הדירה, בתה בו שמה רשום, נפטרה ראשונה והייתה הכי צעירה ביניהם, בין שלושת האחים. אז מה שקרה, לא כתבה צוואה, ומי שלא כותב צוואה, יש יורשים טבעיים. והיורש הטבעי זה אחותה שהיא סבתא שלי, ואח שלה שנמצא בלבנון. אז מי התחלק? שני אחים, מי שנמצא בלבנון הוא נפקד, אז מנהל מקרקעי ישראל לקח את ה-50% של השטח ושל הבנייה, וגם זכויות בנייה. אמרתי להם, מה זאת אומרת? אמרתי, זה החוק, נכסים נפקדים. אין לי בעיה, אנחנו פשוט מאוד מעוניינים לפרק את השותפות בינינו, להחזיר את הבית לקדמותו. אז אמרו לא, בכל מטר יש לנו 50 סנטימטר מרובע. תבעתי אותם לפירוק שותפות דרך בית משפט,
אז אבא שלי אומר לי, מה אתה תובע? אתה חושב שכף יכול לנגח מסמר? המנדם שאל המדינה, תהרוס אותך. אמרתי לו, לא, מתי שיש חוק ודמוקרטיה, אז יש זכות לעשות את מה שרואים לנכון בצורה חוקית. ומה שקרה, השופט אמר להם, תשמעו, 50%, הוא לא רוצה להמשיך את השותפות. יש לו זכות או לקנות או לבנות, והוא המחליט מכיוון שהוא מתגורר כאן כדייר מה, ויש לו 50% מהחלקה, ואתם קיבלתם את זה במתנה. אז אמר שאני אשלח שמי, יעריך מה שווי כל הבניין עם, עם השטח, והוא ישלם לכם ואתם תעזבו את ה-50%. בשמי, זה היה בשנת 1997. למה שהמלחמה, המאבק המשפטי ערך איזה 3 שנים. הוא העריך את ה-50% של הנכס, אתם תתפלאו, היום המחיר פי 20. 152,000 דולר. אז 152,000 דולר, אמרתי, אני מערער. כמה זה היה בשקלים אז? כפול ארבע. אז מה? לא, הערכתי ונתנו לי הנחה 25,000 דולר. אז זה יצא 127,000 דולר. שילמתי, תודה רבה לכם, עזבו את הנכס, כתבו את כל הנכס על שמי. עכשיו, 50% של האחות של הסבתא שלי, הסבתא שלי קיבלה, העבירה על שם של אמא שלי, ואחים שלי לא רצו להשתתף. אמרו, מה, אתה תלך ללחם, אתה לא תזכה, אתה יבלבלו לך את הראש. אמרתי להם, מי שמוכן להצטרף, יש לי 2 אחים מבוגרים ממני ושני אחים צעירים ממני. מי שרוצה להשתתף, יהיה לו זכות, אנחנו נבנה, כל אחד יקבל דירה, וכל הסיפור הזה, אמרו לי, יש לנו דירות, אמרתי לה, לא לכם, אלא לילדים שלכם בעתיד. והמחירים עולים בגובה, אז כדאי לכם להצטרף. לא, לא, אנחנו עושים כסף. נמכור, וכל אחד יתחלק בחמישית. אז אמרתי להם, ומה תעשו עם אמא, אז אבא נפטר. אז אמרו לי, נקנה לה דירה קטנה ושם היא תגור. אמרתי לה, היא תגור בבית הזה, מי שמעוניין שיבוא, מי שלא מעוניין, אני אסדר את כל העניינים. וזכיתי בנושא של פירוק שותפות, ואיפה שהיה המטבח והשירותים וחדר אוכל וזה, כדי לקבל היתר בנייה, הייתי אמור להרוס, מכיוון שזה היה בנייה לא חוקית. אז הרסתי ובניתי מטבח בתוך הדירה הגדולה וחדר שירותים גם לאורחים ולכל חדר שינה שנותר, זה 4 חדרי שינה, הכנס לי שם חדר שירותים, מקלחת, אסלה, קיור, והפכתי את החדרים כמו חדר בבית מלון שיש את העצמאות. ולבנות גלריה. נכון, בחדר שינה שלי בניתי גלריה והקמתי שם את המשרד של אשתי שהיא מנהלת, אז שיהיה לה את הספרייה שלה, יהיה לה את השולחן העבודה וכל הסיפור הזה. ובזה ממשיכים. בניתי בניין על 102 מטר כמעט, בגובה של 10.5 מטר של 5 דירות. אישרו לי בסך הכל 2 דירות עם חניון, ועם דירת מרתף שזה יהיה מחסן. אחרי שבניתי והכל עבר בשלום ונתנו לי טופס 4 וטופס אפלוס, חילקתי את הדירה למעלה שהיא דופלקס 2 חלקים, הפכתי אותה לשתי דירות, ודירה שלישית שהייתה זכות, ואת החניון הפכתי לסטודיו מגורים, ואת המרתף גם לדירת מרתף למגורים. ואני מזכיר את 5 הדירות האלה ומכסה את כל החובות ואת כל המשכנתאות שקיבלתי כדי לשפר את הנכס, פירוק שותפות וגם את הבנייה. וככה מי שכן מסוגל לעשות, לא חשוב אם זה יהודי או ערבי, שכן יעשה.
מי שלא מסוגל, אז הוא יכול לדרוש מעמידר לשפץ את הבית, או למצוא איזה יזם שמוכן לחדש את הבנייה אחרי הריסה ולבנות עוד שתי קומות, ושייתן לו את הדירה שהיא בדמי מפתח לדירת טאבו. וחלק ניכר עושה את זה. כן. סליחה שאני לא רואה אתכם בעיניים, אבל מרגיש אתכם בלב ובשכל. כן, בבקשה. אמרת שאחרי 67 הגיעו ליפו ערבים ליו"ש ומירדן, לא כמו לפה. אתה יכול להגיד כמה תושבים ערבים יש ביפו, כמה מתוכם הם המקורבים שנשארו פה כמה ביפו, ואיך היחסים ביניכם בתוך הקהילות, אם יש דבר ביניכם? טוב. בוא נגיד ככה, שנשארו מתוך ה-120 אלף ביפו ערבים רק 3,900. הגיעו מהמשולש, הגיעו מהגליל, הגיעו מהנגב, וגם מירדן ומהשטחים, אם זה עזה או... לא, מה שקורה, מתחתנים. לא משטפים, משטפים זה המדינה הביאה אותם ונתנה להם להתגורר ביפו, אבל נגיד, שני האחים שלי, המבוגרים, נישאו לבני דודים מברזט, אם אתם מכירים את זה. ליד רמלה, באוניברסיטה של ברזט, הם קיבלו תעודת זהות ישראלית עם הנישואים האלה, עשו איחוד משפחות ומתגוררים ביפו. עכשיו יש ביפו אנשים שהגיעו להתגורר, אבל במקור הם לא יפואים, אבל יש כאלה שנשארו עם הכתובת שלהם בכפר קאסם, בטייבה, בטירה, או בנגב, או, אבל מתגוררים ביפו כדי למצוא עבודה בתל אביב, יפו. אלה ביחד, עשינו סקר מעמותה, יש לנו קרוב ל-23 אלף ערבים. אם זה מקוריים ואם זה שהגיעו ליפו כחוצה מנשואים. מה היחס ביניהם באחוזים? מוסלמים, נוצרים, כמה? יש מוסלמים קרוב ל-75%, נוצרים 25%. יש אולי איזה 2-3 משפחות דרוזיות, אבל הם בכל זאת נמנים עם האוכלוסייה הערבית. עכשיו, היהודים הם הרוב, גם ביפו, יש חלוקה, ביפו אני אומר, חלוקה של 60% יהודים ו-40% ערבים. עכשיו, אתם אומרים איך החיים ביחד. אנחנו, איך שגדלתי והייתי עוד ילד, גרנו יחד במשותף, במטבח משותף עם משפחה יהודית. הבניין שאני בניתי ומזכיר אותו, יש 3 משפחות יהודיות ו2 משפחות ערביות. הם גרים שכנים כמו משפחה אחת. אומרים לי, אני לא אחליף את הדירה הזו בשום אופן, למה שלא נמצא בעל דירה כמוך. אמרתי להם, מכיוון שאתם טובים, ומה שאני רוצה שבאמת החיים ביניכם יהיו חיים בכבוד ובהערכה והאכלה אחד לשני. ואם ישנם בעיות, אז אני לא רק עובד סוציאלי, אני בסך הכל בן אדם שיודע לעשות שולם בין אנשים. והם חיים. בשכונה אצלנו גרים יהודים וערבים, שכונת אג'מי. המון המון יש דירות, בניינים משותפים. אם זה באג'מי, אם זה בלב יפו, אם זה ב... קרוב לדרום, גבעת עלייה וכל הסיפור הזה. משפחות שחיים יחד מאוד, יש בתי עסק משותפים, יש מוסכים משותפים, ערבים ויהודים מנהלים את העסקים האלה, ואני לא חושב שיש איזה בעיה. מתי שיש אנשים עבריינים ויש משטפים, אז שם הבעיה. עבריינים הם רוצים להילחם על זכות מכירת סמים ונושא של רציחות ונושא של אלימות וכל הסיפור הזה, אבל אנחנו מנסים בכל זאת להגיד שאנחנו חיים פה בארץ הזו, יהודים כערבים, להמשיך לחיות בכבוד ולא לטפס אחד על השני, לחיות ולראות אחד את השני בגובה העיניים, וזה מה שממשיך להיות ביפו. היו פה ושם אירועים, אבל תוכלו להיות בנחת, מכיוון שהאוכלוסייה מבינה שבשום אופן פנים אנחנו מתנגדים
לחיים נפרדים ולשנאת אחד את השני. אנחנו מדגישים על החיים המשותפים וכבוד הדדי. אני מקווה שעניתי לשאלות. שלום, שלום. תודה רבה. אני אשמור את הטלפון שלך. אחד הדברים המעניינים שהוא שם לב זה לתופעה של גרפיטי לאומי פלסטיני, שזו תופעה חדשה שנוצרה בשלוש השנים האחרונות. זאת אומרת, עד יום מזמן, גם הייתם רואים גרפיטי נגד הכיבוש, זה היה גרפיטי שמאלני יהודי. וההתעוררות של גרפיטי לאומי פלסטיני, לא גרפיטי סתם של לילה, אלא ממש גרפיטי, הוא משהו מאוד מאוד חדש. ופה אתם רואים את אחת ההשלכות שלו, קיר שצץ לפני שנתיים בערך. אתם רואים פה בחורה שלבושה בדגל צבעי דגל פלסטין, שיש לה כפייה. כפייה מאז הערכה זה כמובן קיים מאוד חזק של לאומיות פלסטינית, ואתם גם רואים פה את צמחי הצבר, שהם הרי סמל הכפרים שהיו בינם ונותרו רק צמחי הצבר, אבל הכפייה שלה הופכת לגדר תיל שמקיפה מה? עץ תפוז. עץ תפוז זה סמל של מה? יפו. של יפו, בדיוק. ואכן כתוב שם יפו התפוז בהשטג. בהשטג השני כתוב לא אפסיק, האזיקים חייבים להישבר, זו שורה אחרונה משיר מאבק כלל ערבי מאוד מפורסם, שהוא היום ההמנון של טוניס, אבל הוא עדיין משמעותי, לכלל המאבק הערבי לעצמאות, זה לא, האזיקים חייבים להישבר, ועוד אשטג שכתוב בו לא נזוז, והכי חשוב למעלה, הסיסמה שהפכה להיות הסמל של המאבק על הדיור, יפו לא למכירה, אוקיי? אז יפו לא למכירה, זה קשור לפתאום ללאומיות פלסטינית, לגדר תיל שמקיפה את עצת הפוז היפואי, לשיר כזה כלל ערבי על מאבק לחירות, והכי מפתיע זה אשטג בצד, 27027, אם תעשו באינסטגרם, האשטג, זה תקבלו עוד המון גרפיטי מהז'אנר הזה של לאומיות פלסטינית, זה בעצם איזושהי, לא יודע, אגודת אומנים שעושה גרפיטים כאלה, שהשם שלה הוא בגלל 27,027 קילומטרים מרבועים, שהם שטח פלסטין השלמה. שמה הם? שטח פלסטין השלמה. בלי הגולן. מהים, עד לנהר. בלי הגולן. מהים לנהר. לא יודע אם זה עם או בלי הגולן. כן. עכשיו, הקיר הזה יכול להיות... ומה 27? קילומטרים רבועים. עכשיו, הקיר הזה משאיר אולי לפעמים בתחושה מייאשת, כן? אז אני רוצה רגע כדי לעזור קצת את השישה וירד קיצור יותר יותר, לדבר על זה שאתם רואים שבאנו מתחיל קיר ארוך ארוך ארוך, אז המבנה הזה בעצם הוא המבנה באוהאוס אולי היפה והחשוב ביותר בכל תל אביב יפו, אוקיי? והמבנה הזה הוא גם ביתו של פרדסן ערבי עשיר בשם עבד אל-רחים, בסדר? עבד אל-רחים היה אולי העשיר שבפרדסנים הערבים של עג'מי, והוא בשנות ה-30 רצה לבנות לו פה את הווילה הכי מפוארת, אבל דווקא לא בסגנונות היפואים המסורתיים, הוא דווקא הלך לחבר טוב שלו יצחק רפפורט מאדריכלי הבאוהאוס המובילים של תל אביב, וביקש שהוא יבוא לבנות לו את הבית. עכשיו, אנחנו מדברים על שנות ה-30, אז מה כבר מתחיל להריח לכם? המלד הערבי, שאיפה הוא התחיל? איפה הוא מנהג? ביפו, נכון? זה השירי יפו הם אלה שהובילו את המרד ב-36. את המרד הגדול, יפו חטפה הכי קשה במרד הזה, כן? ובאמת ב-36, סיונת המרד, הרחוב שיורד פה במול בית השגריר, הרחוב שיורד פה באלכסון נקרא רחוב שתי האחיות. הוא נגמר באזור שהיום הוא חלק מאזור ההריסות, אבל לפני ההריסות של האזור שמול הים, מה היה שם? בית החולים. דונלו. אוקיי? בית החולים, ששתי... לא, צהלון. לא, צהלון זה נורא חמר. ששני, שתי אחיות שהיו בדרכן לבית החולים, על השביל הזה שיורד כאן באלכסון, נרצחו בדרכן לעבודה בבית החולים ליפו. ולמרות זאת, רפפורט המשיך לבוא ולעבוד על הבניין הזה, הוא מתלבש עם כפייה כמו ערבי, הוא דובר ערבית שוטף, הוא מגיע לכאן, עבד אל-רחים כל כך סומך עליו שהוא יושב עם כל שאר נכבדי יפו העשירים ומתכננים את המרד ומדברים על המרד בערבית ואומר להם אל תדאגו זה חבר שלי. רפפורט נמצא שם, עובד על הבניין, שומע הכל, חוזר לתל אביב ומדווח להגנה כמובן. בסדר? ב-36-39 ובאמת רפפורט בונה לו את הווילה הכי גדולה ומרשימה לעבד אל-רחים. אבל עבד אל-רחים לא מספיק מאוד לענות ממנה, כי ב-48 עבד אל-רחים, כמו הרבה אחרים, הולך, וכל הווילות האלה פה בעג'מי של כל אותם עשירים פרדסנים מתרוקנות,
ומגיע לכאן האפוטרופוס לנכסי נפקדים, ואתם יכולים לדמיין אותו מסתובב פה ברחובות, עובר ורושם את הנכסים, נפקד, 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 הכל הולך למדינה, לעמידר, נכון? למדינה מקרקעי ישראל, עד שהוא מגיע לבילה הזאת, לבילה היפה ביותר ביפו. מה? לא אמרתי שום דבר חשוב, הוא עובר וילה וילה ורושם, עד שהוא עומד, ופה פתאום יוצא מהדלת מישהו ואומר לו שלום, אז הוא אומר לו, כן, מה אתה עושה? רושם נפקד, ואומר לו מישהו הזה, שזה יצחק רפפורט, לא נפקד ולא נעליים, אני כאן. מסתכל ואומר לו, תעשה לי טובה, מה זה אני כאן? הבית הזה לא שלך. אז הוא אומר לו, למה לא? ומוציא מסמך שחתום עליו עבד אל-רחים, שהוא מעביר את הבית לידידו, יצחק רפפורט, עם תחילת המלחמה לפני שהוא עוזב, אמר, הבית שלי לא נפקד ולא נעליים. האפוטרופוס, נציג האפוטרופוס צריך לחרוק שיניים ולהמשיך אל הווילה הבאה. וחברים, הווילה הזאת היא אולי אחת, אולי היחידה שלא עברה לנכסי נפקדים, ושהוא שמה על שמו של יצחק רפפורט. רפפורט הלך ומכר אותה לשגרירות צרפת, שהפכה אותה לבית השגריר הצרפתי, קיבל עליה מזוודה מלאה בדולרים, קנה כרטיס לנתב"ג, טס לאיטליה, הגיע לנפולי, פגש את עבד אל-רחים והעביר לו את המזוודה מלאה כסף. אז היחיד אולי מבין כל אותם אפנדים שבנו את כל הווילות העשירות האלה ולא ראינו עם כלום, יש עוד הרבה שבסוף קיבל את ה... את התשלום עבור אותה... פה השגרירות? פה השגרירות? אבל אתם הבאים באג'מי, אז אני אמרתי שחלק זה פעם ראשונה באג'מי. טוב, בסדר, אני אתחיל 2-3 דקות רק לספר על המקום. אולי תציג את עצמך לפני גם. ואז אני אעבור בעצם מה אני חווה מהחיים כאן. קוראים לי עזר איימן, אני מלמד כאן בישיבת הסדר במשך רוב השבוע. אני גר פה שתי רחובות מכאן, באג'מי. אני תושב יפו בערך 10 שנים, קצת עברתי לתל אביב וחזרתי, אבל הכל כ-10 שנים. איך את ברמת הגולן? לפני זה בלי. ועכשיו יש פה, הישיבת הסדר הזאת, זה בעצם זה מוסדות, יש פה ישיבת הסדר, יש פה שתי מכינות קדם צבאיות, מדרשה לבנות שירות לאומי, לרשת שילוב, ועוד שני כפרים של סטודנטים. סך הכל כמעט 400 חבר'ה בגילאים 18 עד 25. וסביב זה משפחות, קשה להגדיר בדיוק כמה, כי זה לא, אין פה חברות רשמית, אבל כאזור 50, 60, 70 משפחות שמזדהות עם, עם הקהילה פה. הישיבה נוסדה לפני כ-14 שנה, ואז משם זה גדל למדרשה ומכינות והכפרים. הכל ממוקם באזור הזה של דרום אג'מי, לתוך השכונה הדרומית של יפו, מי שמכיר יפו ג' ד' שזה השכונות שגובלות בבת ים.
עכשיו אני אפתח ויגיד שכשהגענו לפה, אני פה 10 שנים, הישיבה קמה 14 שנה, אבל כשהגיעו לפה, עוד לפני שהגעתי לפה, לא הייתה בכלל פה תודעה וכל כך מציאות שיש פה איזשהו אתגר לאומי. כי יפו זה מקום שמה שקרה פה זה שזה היה שכונה קשה, אחת מצוקה קשה. שנות ה-90 התחילו אנשים שגדלו פה, שחיפשו אותי טוב יותר לעצמם, עברו דירה לבת ים חולון, ובעצם הקהילה היהודית הזדקנה. יש פה, יפו יש 60,000 תושבים, כ-40,000 יהודים וכ-20,000 ערבים. אז האוכלוסייה היהודית של שני שליש מיפו התחילה להזדקן, כי הילדים שלהם עברו לבת ים חולון. בתי הכנסת הרבים כאן התחילו להתרוקן, כולל המבנה הזה, שהיה בתי כנסת שהקימו אותו מיד אחרי קום המדינה או עם תולי שואה. אז זה התחיל להתרוקן, ועד דרוש איזשהו, אתה חושב, זו חולצה צעירה שתבוא ותחדש את המקום, את בתי הכנסת, את הקהילה פה. ואפשר להגיד בגדול, לרקע זה הישיבה קמה. היום, בחלק בעיקר באג'מי וצפון יפו, יש המון אוכלוסייה תל אביבית צעירה שהגיעה לפה, מבוססת. שהישיבה קמה זה פחות היה, קצת הרבה פחות. כל הפרויקטים החדשים היפים שיש פה מחוץ לישיבה לא היו קיימים, שהישיבה קמה. והסיפור באמת היה סיפור יותר חברתי, יותר כאילו לחזק את הקהילות היהודיות, את היהדות, בכלל במרחב גוש דן, אבל בפרט ביפו. וזו הייתה התודעה, ומתוך כך פעלנו בכל מיני מסגרות, גם ביפו, דרך גם חבר מהישיבה, גם בנות השירות, בבתי ספר וכו'. אז זה סיפור הרקע. זה, כל זה המשיך באופן הזה עד, אני חושב, לפני... קשה לדייק, אנחנו מכירים את פרות מאי, אבל בעצם זה לא מי שגר פה, חי פה, מבין שזה לא ברגע, זה לא אפס מאה ברגע אחד, זה דברים שיש תמיד, יש להם תמיד סימנים מקדימים. זה היו ודאי סימנים מקדימים שהתחלנו להרגיש שיש פה משהו אחר, משהו אחר שקורה פה. ואגב, זה לא מתחיל רק בסיפור של האוכלוסייה הערבית, זה גם משהו שקשור משהו קשור בתודעה הציונית, שגם אליה אני רוצה לדבר. כי פתאום אתה שם לב שכשאני גדלתי, כשאני גרתי באלי, שהתחתנתי, אז בוויכוח הציבורי, הפוליטי, שמאל ימין וכולי וכולי, אז בתוך הקונצנזוס הציוני, אז היו יכולים להגיד לי, כתושב אלי, למה אתה לא בא לחזק, לייהד את הגליל ואת הנגב, או לחזק את הפריפריה וכולי וכולי. זאת אומרת, הייתה קונסנזוס של כל מי שקרא לעצמו ציוני על הצורך בחוזק לאומי בנגב, בגליל, בפריפריה חברתית בישראל, והוויכוח היה על יהודה ושומרון, היה ויכוח על יהודה ושומרון. שם הסתכם הוויכוח הפוליטי בין שמאל וימין, אבל כל שאר מדינת ישראל כשהוקמה בתש"ח, אז זה היה קונצנזוס. ופתאום שמתי לב שפתאום אנשים כמוני, שנראים כמוני, שגרים פה, נחשבים בעיני חלקים מהחברה הישראלית, וחלק מהאנשים שהגיעו לפה, אמרתי מתל אביב, כמתנחלים. זאת אומרת, פתאום בתל אביב יפו אתה יכול להיות מתנחל. וזה לא רק מילה, זאת אומרת, זה סוג של תודעה כזאת של למה? לא רק כי אתה יש חובה לחובש כיפה, כי ברור שבאת לפה באיזושהי משימה ציונית. באת לחזק קהילה יהודית פה, אתה באת לפה באיזו משימה ציונית. אז אם באת לפה למשימה, ולא רק כאיכות חיים, אלא משימה ציונית, אז אתה מתנחל. כלומר, תום הבנתי שיש פה הגדרה חדשה למתנחל. אדם שהוא עסוק בלחזק משימות ציוניות. לא משנה איפה בארץ ישראל הוא עושה את זה. הוא כבר עכשיו יקרא מתנחל. במקביל לזה, היו פה תופעות ממש בשנים האחרונות, ממש בשנתיים שלוש האחרונות, ששמתי לב אליהם, שלקח זמן עד שזה מלא נורה אדומה, כיוון שגם בעבר
זה לא שכונה קלה. היה פה, בעבר היה פה הרבה פשע, דווקא זה השתפר בשנות ה-90-2000. השתפר בעשרים של השנה האחרונה למצב פה, אבל עדיין יש פה יותר פשע במקומות אחרים, בלי קשר לסוגיה הלאומית. גניבות, הצקות, הטרדות, כל מיני דברים מהסוג הזה. שיש בשכונות קשות. אבל מה, שמתי לב שלאט לאט יש פה יותר תופעות של התקפות קטנות והצקות. אני מדבר כבר לפני שנה, שנתיים, על רקע לאומני. דברים שלא ייתכן שעם שחזר לארצו והוא ריבון בארצו, הוא יספוג. לא ייתכן שאנחנו נספוג דברים שההורים שלי, הם עלו לארץ וברחו מאנטישמיות. עלו לארץ מתוך תודעה שכשנקים מדינה ריבונית בארץ ישראל, אז פה לא תהיה אנטישמיות, כי זאת המדינה שלנו. ואז אתה הולך פה לא בגבולות או באזורי סכסוך, אתה הולך במרכז הארץ ואתה עלול להיות מותקף רק בגלל סיבה אחת, כי אתה יהודי. וזה הופך לצורך של נורמה, שאתה עלול להיות מותקף רק בגלל שאתה יהודי. וזה שוב, זה דברים קטנים. דברים קטנים, ותום יום אחד זה נפל לי הסימון, לקחתם את זה נפל לי הסימון, שאני כזה שומע בכלל, אני שומע ברדיו שמדווחים על איזה בחור שהלך בברלין ומישהו בא, חטף לו את הכיפה, זרק אותו על הפח. אז הם מדווחים על איזה, ואז אמרתי, רגע, אבל זה קורה פה. למה לא מדווחים שזה קורה פה? מדווחים בברלין, למה צריך לדבר עם זה? קורה פה. ואז התחלתי לבדוק, ומה אני מגלה? אני מגלה שאם אנחנו נעשה בדיקה כמה תקריות אנטישמיות יש בכל מדינה שגרים בה יהודים, אז יש גופים שיודעים להגיד, זאת אומרת שסופרים כל התקפה שהיא מדווחת. אז מישהו סופר, אז אפשר לראות שיש איזה מדד של הדבר הזה. יש רק מדינה אחת שגרים בה יהודים, שאף אחד לא יודע כמה תקריות אנטישמיות יש במשך השנה. זה ישראל. כלומר, אף אחד לא סופר. וכנראה שהאזורים האלה, אזורי חיכוך האלה, זה המקומות הכי תשמים בעולם. כלומר, הכי הרבה תקריות מכל המקומות האלה, שאר, מקומות אחרים, ברלין, פה. אבל אף אחד לא סופר את זה. לא קרה משהו פה, אני חושב שזה לא, אגב זה לא נכון, אני בקשר עם פורומים של תושבים גם בשאר ערים מעורבות, זה גם שם אותו דבר, אין פה הבדל מהותי בין יפו למקומות אחרים בדבר הזה. השאלה היא לא על יפו, השאלה היא בכלל מה קרה בארץ בשנתיים שלוש האחרונות. ממה שאני הצלחתי לחקור ולהבין, לקבוע את זה, אין תשובה אחת לשאלה הזאת. יש קונסטלציה של דברים שקרו שהשיבו, הציפו מהאוב את סיפורי הנכבה. וכשקצת התחלתי להיכנס לזה, אתה בעצם קולט יושבת פה איזושהי תודעה אצל חלקים מהציבור הערבי, ערבי-ישראלי, שאומרת, מבחינתנו אנחנו עדיין בתש"ח. כלומר, היו מאורות תרפ"א, שהתחילו ביפו, מאורות תרפ"ט, המרד הערבי הגדול, מלחמת תש"ח, ומבחינתנו זה לא נגמר. הציבור הישראלי חשב שזה נגמר. כלומר, הערבים שנשארו כאן ונקלטו כאזרחים שווי זכויות במדינה, אז לאט לאט הם ישכחו את הסיפור, את הזה, והם ישתלבו כאזרחים שווי זכויות במדינת ישראל, בטח ילדיהם. ומסתבר שדור שלישי ורביעי, ואפילו יותר מהדור הקודם, מכל מיני סיבות, שאפשר אולי לחפש עוד מומחים שינתחו למה, הם פתאום חיים לגמרי בית השח. מבחינת הסיפור שלהם הוא נכבה, הזהות שלהם היא פלסטינית, והם חיים בנכבה, ובבחינתם הכיבוש זה לא באופרה בית אל, זה פה. ולכן עצם הריבונות יהודית בארץ, זה פה ביפו, זה לא מקובל, זה משהו שהם לא יכולים לקבל. שאני, אתה רק אני אספר ואז אני אתן, זה לא משנה. אני רוצה שנייה לספר. זה מה שאני מגלה שכאילו שוב ושוב. יש לי איזה שכן שהוא דווקא איש שמאל, והוא אומר לי, לפני שנה עוד, הוא אומר לי, בוא תבוא לי מפגשים, שנעשה עם ערבים יפו. אמרת, אני מוכן בשמחה, אבל בתנאי אחד, שאנחנו מדברים על יחסי השכנות ביפו, בין אנשים.
ולא שאני בא ואני צריך כאילו להתנצל על זה שהקמנו מדינה בארץ ישראל. כמו טוב, אז אין לי מתדבר. זאת אומרת, יש פה... עכשיו, זה לא... עכשיו, אני רוצה להגיד הערת אגב, זה לא עניין של כולם, זה ממש לא כולם. זה... אבל בעיני זה לא משנה כמה. למה זה לא משנה כמה? כי יש פה בעיה שהיא בעיה קולקטיבית. כלומר, זה משהו שנוכח מאוד ברחוב. באחד המפגשים, אנחנו בפורום הזה של ערבים מעורבות, עשינו, נפגשנו גם כל מיני קצינים בכירים לשעבר, בצבא, משטרה. אז אחד המפגשים היה עם אלוף גיורא איילנד, במילואים. אז הוא אמר, עזבו כמה, ערבי ישראל נאמנים, לא נעזבו שנייה. בוא נגיד שרק אחוז אחד לא נאמר, בוא נגיד שרק אחוז אחד מכל ערבי ישראל הם אויבינו ממש, נגיד. כמה זה אחוז אחד? 15,000 איש. 15,000 איש, עם כמות הנשק שיש שם, במלחמה הבאה זה איום קיומי כמו איראן. זאת אומרת, השאלה של, של כמה אחוז, זאת אומרת, יש פה איזה סקאלה, ברור שיש פה איזה סקאלה, כלומר, יש כאלה שלגמרי לגמרי השתלבו ומרגישים כאזרחים פה, והם לא רוצים משהו אחר, הם רוצים להיות אזרחי שבשלות בישראל. ואני גם חווה את זה פה מסביב, שכן פה, שכן שם, ובצד השני, בקצה השני של הסקאלה, יש גם אנשים שמזדהים עם התנועה הנאצית. גם את זה פגשתי. ובאמצע יש את הכל. אז לכן, אני לא כל כך מתעסק בשאלה כמה, כמה אחוזים. אני, מה שמעניין שזה נוכח, זה בועד במרחב הציבורי, הפוליטי, וזה דומיננטי. כלומר, מי שילחם, לא בלב שלו, בפומבי, ילחם נגד זה, וילחם עד השתלבות במדינת ישראל כמדינת העם היהודי, הוא יהיה מיעוט בפומבי. יכול להיות שבלב הם הרוב, אני לא יודע, אבל בפומבי הם המיעוט, בכל הפומבי. אז לכן זה מה שנוצר, כלומר הסיפור הזה שהוא גם סיפור פלסטין, זהות פלסטינית, כלומר שעושים פה הפגנות, עושים אותם דגלי פלסטין, וגם ציבור מוסלמי, תחכו כל מתוך 20,000 ערבי יפו, 16,000 הם מוסלמים. וכשפקד התחנה הקודם, שהתחלף עכשיו, אז הוא סיפר לי, שכשהיו עושים פה הפגנות וצועקים חייבר חייבר על יהוד, כלומר תזכרו את קרב חייבר של מוחמד, אז הוא רצה לעצור כמה מהמסיתים הראשיים שמארגנים את הקריאות האלה, כי זה קריאות הסתה. אז הוא אומר, אבל היום בישראל אי אפשר לעצור מישהו על הסתה בלי אישור מפורש של היועץ המשפטי לממשלה. אז הגשתי בקשה ליועץ המשפטי לממשלה לעצור אנשים שמארגנים קריאות חייבר חייבר על יהוד. אז הוא אמר לי, לפני שנה הגשתי את הבקשה, אני עדיין מחכה לתשובה. אז... אפשר לשאול למה דווקא יפו? למה דווקא מה יפו? למה דווקא מה? למה באת מיילי דווקא יפו? למה לא ירושלים? למה לא... תראה, השאלה שלך היא מורבבת לשתות, כי אני באתי ליפו, אני באתי הכי שהמקום הזה קם. המקום הזה, השתובה הרחבה היא לא דווקא יפו, היא כל מקום שקהילות יהודיות צריכות חיזוק. זה גם בלוד, זה גם באקו, זה גם בנגב, זה גם בגליל, זה כל מקום. אז בואי, סתבי, זה הגיע לפה. Okay, זה לא בדווקא יפו, יפו זה מקום שהיה צריך. כשהמקום הזה הגיע, אני יכול לספר לך שהמקום הזה קם פה, היה פה בקושי מניין בשבתות. זה מקום שהכיל 100-150 איש כל שבת, ופתאום היה פה בקושי מניין בשבת, כי בגלל שהילדים שלהם, אמרתי, עזבו לבת ים, לחולון וכו' וכו', לא גרו פה. אז, והאלה שהחזיקו את המקום הזה, התחננו שיבואו את אוכלוסייה הצעירה ותיקח את המקום. הם כל כך שמחו שבאו, אז זה פשוט היה מקום שהיה נורא זקוק לדבר הזה, כן. דיברת על נקודות אנטישמיות, האם מתקדמים רק לאנשים שנראים כמוך, או גם לשכן השמאלי שלך ושכמותו גם כי מתקדמים להם? זה משתנה, זה יכול להיות גם וגם. לא בגלל קושי בזיהוי. אז בפרעות מאי זה כבר לא משנה. ברגע האמת בפרעות מאי זה לא משנה. רוב הפגיעות הקשות שנעשו פה, אני יכול לספר לכם אפילו ביום שזה התחיל. אמרתי מקודם שהרחתי, אפשר להריח שזה כשזה הולך לשם. אתה רואה יותר את השנאה, יותר את ההערות, יותר את ההתקפות הקטנות עם הערות נוראות ואיומות, אנטישמיות ממש. ששוב המערכת, היא כמערכת משותקת מלטפל. כי מערכת אכיפת החוק היא כאילו לא מכוונת לטפל ב...
התקפות לאומניות אנטישמיות בתוך מרכז, היא כאילו לא ערוכה לזה, היא לא מכירה בזה. לא מכירה בזה, זה כאילו, כבר לפני תחילת הפרעות פה, אני חושב שהישיבה באמצע הרחוב פה, ותרב מעלי, ומי שתקף אותו, הוא גם בטיפשותו אמר, אף יהודי לא יגור ביפו, ואחרי זה תתגרנו על האדם הזה שתקף, יש לו, לקיר שלו בפייסבוק, שירי הלל היטלר. זה היה מצולם גם. כן, זה היה מצולם, ויש לו בקיר בפייסבוק, שירי הלל היטלר, כאילו, כל הסימנים, הכל, מה שאתה רוצה, הנה, זה, זה, זה. והוא הבן אדם הזה, לא הוא שם אפילו בהתקפה לאומנית, אנטישמית, לא. אלא בהתקפה על בסיס סכסוך שכנים, והוא יצא מזה בלי אשמה, זאת אומרת. ברור, הוא יצא מזה בלי אשמה, כלומר, קצת עבודות שירות וזהו. ככה זה נגמר. אז, אבל לשאלתך, כשהדבר הזה מתעצם, וכשזה התפוצץ פה זה התעצם מאוד, אז זה לאו דווקא כלפי אנשים וזהו, זה כל מי שיש לו חזות לא ערבית, זאת אומרת יהודית, אין פה תיירים, בטח לא בזה לא היה פה תיירים, גם זה היה זמן הקורונה, זה לא פה תיירים, אז כן, אז דווקא אנשים שחטפו הכי קשה דווקא לא היו מחזית, בגלל שהייתי מאוד מודע, אז אני הזהרתי כל מי שאני מכיר, אז אני לא מכיר מספיק קודש ויפו, אבל מי שאני מכיר הזהרתי, אז אנשים נשארו בבתים. אבל בגלל שהאוכלוסייה התל אביבית פה היא פחות, יותר בתודעה של השתלבות, אז הם לא, אפילו ממש ביום שהכל התפוצץ ממש בקבוצת וואטסאפ של השכונה, כפי שאני גר, אז היה כזה פעילי שמאל שתכנו איזושהי הפגנה של יהודים וערבים מסובבים להיות אויבים. אז כתבתם, תקשיבו, עזבו שנייה דעות פוליטיות, אל תצאו מהבית, זה מסוכן עכשיו, אל תצאו מהבית. מודעי, תפסיק עם זה, כאילו, ושנייה אחרי זה מישהו כתב, חבר'ה תיזהרו, עכשיו התקיפו, עכשיו תקפו אותי. זאת אומרת, הם היו תוכות מודעות, ולכן אפשר להגיד את ההתקפות הכי קשות, הפצועים קשה שהיו ביפו מלינצ'ים, זה היו אנשים דתיים. שנייה, רק היא שאלה, אני רוצה את זה. לא, אני רוצה שאנחנו מדברים המון המון על ברמה הטקטית, מה קורה כשיש מתקפות, כשיש זה, וזה מאוד הגיוני, שבאמת כשמישהו מהאוכלוסייה השנייה בא ותקיפה ולנסת, מעניין אותי, וסליחה משאלה אולי קצת תיאורטית, קשה ללכת לתיאוריה כשיש מקרים, אבל קצת ברמה הרעיונית, מה השאיפה שלכם כלפי האוכלוסייה המקומית? לא האלה שתוקפים, לא האלה שזה, המטרה זה להשתלב איתם ולחיות איתם, כאילו מה השאיפה שלך כלפי האוכלוסייה? אז השאיפה, כשבאתי לפה, השאיפה הייתה מאוד ברורה. העם היהודי הקים מדינה בארץ ישראל. והערבים שהם אזרחים, אנחנו מציעים להם שוויון זכויות אזרחי במדינת לאום של העם היהודי. זה ההסדר שאני מצפה שהם יקבלו. ומי שמקבל את ההסדר הזה, אז בשמחה, אז אני מצפה שבערים מעורבות יהיו יחסי שכנות טובים על הדבר הזה, על בסיס הדבר הזה. אבל אצל אותו חלק מהאוכלוסייה, שמבחינתו, עצם הקונספט הזה של מדינת עם היהודי בארץ ישראל, זה משהו שלא מקבלים, והם גם באופן אקטיבי רוצים ללחם נגד זה. אז בבקשה, אם המדינה הזאת היא אויב בשבילכם, אז יש מדינות אחרות, אנחנו במקומות אחרים. אם אתם רוצים לחיות פה, אז הקונספט הוא מדינת לאום של העם היהודי בארץ ישראל, עם שוויון זכויות אזרחי מעלה לכל אזרחים. זה מה שאני מצפה שיהיה פה, ואז זה מה ש... אז בעצם מי שאו מסכים איתך או לא מסכים איתך ומסרב בלב ולא במעשים, השאיפה היא באמת לקיים איתו דיון ויחסי שכנות ו... להתערבב איתם? מה כוון להתערבב? להיות שכנים, לתמוד שכנים. שכנים, אנחנו שכנים. מה? אנחנו שכנים. שכנים זה עובדה. מתחתיי גר עם משפחה מוסלמית, ואני שכנים, אני מסתכל שכן טוב, שהבן שלי לא יכדרר בכדור בזה ויפריע להם למטה. בסדר? כן. לא, זה... זה כאילו... זו, ענה לי על השאלה. כן. רציתי להגיד כמה דברים. שהם לא שכחו. אנחנו לא שכחנו, 2000 שנה לא שכחנו. זאת אומרת, זו תמונה אנושית, לאומית, צפויה. נכון. הייתי מתפלא מאוד אם הם היו שוכחים. הם לא שכחו. והרבה משפחות, בלי קשר עכשיו לעניין הלאומי, והרבה משפחות שחיו פה נגרם עוול. אוקיי? בשם, מדינה חדשה, בשם זה, אבל נגרם להם עוול. אז לא שוכחים. זה מה שעושה אותם בני אדם. אני אגיד לך מה, אבל מה קשה לי? הם השתלבו, במשך 70 שנה הם השתלבו פה מבחינה אזרחית. הם חיים בדיסוננס.
כלומר, ייתכן דיסוננס. עכשיו, אני לא בא לפתור דיסוננס שלהם, אני רק אומר, מסתכל על עצמי. אני, הקושי שלי זה עם עצמנו, כלומר, החברה הישראלית היא שילבה אותם, ובכל מיני שדות של מקטועים, בבתי חולים, בתי מרקחת ועוד מקומות, הם תופסים חלק נכבד מההשתלבות הזאת. עכשיו, אנחנו, אני מרגיש שיש לנו חוסר יכולת, לנו, לחברה הישראלית, למערכות המדינה, חוסר יכולת לקבל איזשהו עיוורון כזה, אופציה שאולי בתוך הדבר הזה, יש פה בעיה, יש פה התקומות לאומנית, ולא בעיה אחרת. זאת אומרת, אני, צרם לי מאוד שבתוך האירועים האלה, אני שומע את מפכ"ל המשטרה, ואחרי זה את ראש הממשלה, אומר שכל זה קרה בגלל כיפוח. כלומר, הם מכחישים אנטישמיות. הם מכחישים אנטישמיות, הם מכחיש פה משהו שכשהתקומות לאומנית אנטישמית ואתה מכחיש את זה, אתה מספר סיפור אחר. עכשיו, כשאתה לא מסתכל למציאות בעיניים, אז אתה לא יכול להתמודד איתה, ואתה מספר סיפור אלטרנטיבי, שזה לא המציאות, אז אתה מזמין את המתקפה הכפולה. אתה מזמן מתקפה כפולה, אתה צריך, אתה אומר, אדרבה, נכון? אם הסיפור הוא שחלק מהם, מבחינתם, אנחנו אויב, אז קודם כל תסתכל למציאות בעיניים. עכשיו, אני חושב שאצל חלק מהחברה הישראלית זה באמת קורה, ולכן אני חושב שהתופעות של הפוסט-ציונות הן הולכות וגדלות. כלומר, מין תפיסה שאומרת, טוב, אם הבעיה זה הציונות, אז בואו נוותר על הציונות. הבנו, כאילו, אני שומע את הקול הזה שאומר, הבעיה היא בעצם הציונות. אז בואו נוותר על הציונות, ואז כנראה יהיה פה שקט. וזה נראה לי האתגר של החברה הישראלית. אני חושב שיש לזה חולשה פנימית, כי פתאום הבינה שהבעיה זה לא יהודה ושומרון. זה לא הבעיה שם, הבעיה זה עצם קיום המדינה, עצם הציונות, זו הבעיה, זה מה שמראות את הקונפליקט. ואז חלק מהשמאל הישראלי אומר, הבנו, בואו נוותר על הציונות. אבל זה הרב בשום אופן לא. הקונפליקט מתעורר בכל מקום שיש חיפוש. אז כל עוד לא הייתה, כמו שהגדרת את זה, התנחלות יהודית בתוך מדינת ישראל המוסכמת, לא היה חיכוך. מה זה התנחלות? זה 48 של התנחלות. לא, אני אומר, הייתה חזרה של ציבור דתי, דתי-לאומי, בתוך הערים. לא, היה פה לפני זה. רמת החיכוך הייתה פחותה. וההגעה לפה, ההתנחלות הזאת מעלה את רמת החיכוך. אבל תמיד היה, תמיד היה, המוראות לא נפסקו ב-48, המשכות, וכל הרצף ההיסטורי, אין חדש. תפתח את דפי ההיסטוריה, תראה סרטים, זה אין חדש, זה כל הזמן קורה. כששואלים את ותיקי יפו, היהודים, האם זה חדש, מה שקרה פה במאי האחרון, הם יגידו, כן, זה חדש. מה שקרה ביעקב ומלוד, זה חדש, זה לא היה. והשאיפה, ואתה שומע אצל חלקם, מן אמירה כזאת, אנחנו יושבים ומחכים לרגע שישראל תהיה מספיק חלשה כדי לגמור את הסיפור הציוני. חלקם מחכים לרגע הזה. חייבר. נכון, חייבר. אני רוצה רק להגיד משהו. הייתה כאן אלימות, תמיד אני חוויתי בעצמי אלימות כאן. במשך שנים הייתה כאן אלימות, אז זה לא משהו חדש, סגרו את זה, סתירו את זה, לא הוציאו את זה החוצה, לא הוציאו את זה לתקשורת. אלימות עבריינית או אלימות... עבריינות ואלימות. לא, עבריינות כן. אני מדברת רק על אלימות, על זה שאתה יהודי שמסתובב ביפו. על זה אני מדברת. עכשיו, אני חזרתי לכאן, עזבתי את יפו, חזרתי לעבוד גם ביפו, 2013, באתי בתחום הגינון, וחווינו כאן ונדליזם ברמות שזה לא ייאמן. אף אחד לא דיבר על זה, אף. זה לא עלה בשום תקשורת, לא בעיתונות, לא ברדיו, לא בשום דבר. אני מדברת איתך על גנים שלמים ששורפים, על ספסלים ששורפים, ובאה העירייה, אנחנו היינו באים, צ'יק צ'ק על הבוקר, מנקים את הכל, אף אחד לא רואה, אפילו השכנים לא שמים לב שקרה משהו, הם רק לא רואים שום דבר, כן? הכל נקי נהיה נקי. זה אלימות שהיא נמשכת שנים על גבי שנים, ולא הוציאו אותה החוצה, ולא מדברו. אז אתם רק עכשיו מנסים להראות את הנוכחות, אז זה גירה אותה, ועכשיו גם פוקים עול. כן. 400 אנשים ש... 400? לא שאתה 400, לא? איזה 400 אלה? התלמידים. התלמידים, כן, במוסדות האלימות פה. איפה הם גורים? בגירות פה. בגירות בכל האזור. בכל האזור, בכל יפו, לא רק... כן.
להבנתך את הבעיה הזאת, גיבשת איזה עמדה טקטית, אסטרטגית, איך לשפר את העניין הזה, את הבעיה הזאת שאתה מציין? אתה שואל, אתה כאילו שואל, לו אני ראש הממשלה? לו אתה ראש הממשלה. לו אתה ראש עיריית תל אביב. לראש העיר אין כל כך סמכות בדבר הזה, הוא לא מפעיל משטרה, הוא לא מפעיל מערכת אכיפת חוק לראש העיר. מה היית ממליץ? יש כאן, יש כאן, בוא נתחיל, פתרונות בתוך הקופסה. מערכת אכיפת החוק, המענה שלה לדבר הזה הוא עיוורון מוחלט. כלומר, תתחיל לתת עונשים ראויים, תתחיל להרתיע, קודם כל תרתיע. תתחיל להרתיע של עבריינות לאומנית, התקפות לאומנות שמות ליהודים, זה לא יעבור בשתיקה, עונשים יהיו קשים. תתחיל בזה. זה יעשה משהו. כלומר, אתה צריך באיזשהו אופן לגלות אפס סובלנות כלפי התופעות האלה. אפס סובלנות. ולשדר שהשתלבות מעולה. שימוש בהשתלבות כדי לחתור תחת קיומנו, אפס סובלנות. נראה לי שהשדר הזה לא מועבר. הענישה של מערכת המשפט או החוק הישראלי לפורעי חוק יהודית. הוא מגוחך, אתה אומר. האם היא ראויה? היא גם לא ראויה. נכון. זאת אומרת, סך הכל, הבעיה, כמו שאני רואה אותה, היא בעיה של פשיעה. היא פחות בעיה לאומנית, היא יותר בעיה של פשיעה. לא נכון. זה ממש לא נכון. הנה, הוא אומר לך, זה ממש לא נכון. הוא מדבר על הבקיר של הרבלי. הוא מדבר על זה שיקעת הרבלי, ברקע שלו. היו עשרות מתקפות על רקע אנטישמי. לא, זה שכל הזמן. אבל השאלה מי זה שמרים את היד? הוא עבריין. לא, לא, הוא לא עבריין. אני רוצה להגיד לך שעבריינים, פרסם את זה כתב בוויינט על המשפחות הכבדות של הפשע ביפו. אני חושב את המשפחות האלה בפרעות היו שקטות. היית לך למה היו שקטות? כי הם... להם העסק עברייני יותר חשוב להם מהפרעות. אז הפרעות לא באו מהם. עכשיו, מפקד התחנה אמר לי שהיו פה אלף אנשים בגילים 15 עד 30 שהתפרעו פה בפרעות. הם לא באו ממשפחות הפשע. לרובם לא. לא, הם מיפו. לרובם לא ממשפחות הפשע. אנחנו גרים בגליל למשל. אז גם, אני אומר, הגליל הוא, אני לא יודע אם היום הוא רוב ערבי, אבל נראה לי שעדיין כן. בסופו של דבר, הגליל השקט, אבל כמה מציתי צמיגים יש? אני אומר, צריך לקמת את זה, לתת איזה פרופורציה. ומי שעובר את הקו בין השיח, בין הדיבור, בין אפילו הסתה, לבין להדליק צמיג על הכביש, זה עבריין. זאת אומרת, זה לא... אתה מבין מה שאני אומר? אז יש... זה לגיטימי במדינה תאונה כזאת, כן? חשוב שאנחנו נלך עכשיו להתנחל בבני דרך. באיזשהו שלב זה כבר לא עבריינות, זה התקוממות לאומנית. כלומר, באיזשהו שלב זה תופס אופי של צבא. יש להם אינספירציות לאומניות. אין בעיה, השאלה מה אנחנו עושים. אבל כל המדינה הזאת היא אינספירציות. לא נכון, זה התעלמות. תראה, אתה יכול, אפשר להתווכח האם התגובה של צה"ל ראויה או לא בצפון בעזה. אבל יש איזושהי מודעות משותפת שיש מאבק לאומי עם חמאס בעזה, יש מאבק לאומי עם חיזבאללה בצפון וכולי וכולי וכולי. אבל יש פה משהו שיש פה איזו התעלמות והכחשה מזה, על הדבר הזה. והכחשה. יש ערבים, ובגלל כל המגמה הכלל-עולמית של התעוררות לאומית, זה קורה גם פה, אי אפשר להתעלם מזה. זה לא משהו שאתה רוצה... אבל מה... ברור, אסור להתעלם מזה, זה מה שאני בא לומר. אני חושב שרוח... רוחות של חולשה פוסט-ציוניות מונעות מאיתנו, גורמות לנו להתעלם מזה. וכאילו הכל כרגיל. לא. במקום לעמוד מול זה. לא הכל כרגיל, אבל לא הכל לאומי. לא הכל לאומי. הכל. תגורי פה. תגורי ותחווי ואל תגידי את זה. לא, את עכשיו באת כצופה מהצד. אם את תגורי כאן, נשמע אותך. אני מוכנה לך הכל. אנחנו גרים במספק הטנק, לא יכולים לצאת מהבית בכל הפרעות. כולם רק כפרים ערבים. אז גם אנחנו כאן, בימים של פרעות, לא יוצאים משם. כנערה שגדלה כאן, רוכבת אופניים, לא יכולתי לרכב על אופניים, ביפס. למה? למה אני כתושבת לא יכולה לרכב על אופניים? למה? בגלל שזורקים על היוונים? בגלל שיכולים לעשות לי משהו? המשפחה שלי מקבלת טלפון, תגיד לילדה, להפסיק לרכב על אופניים ביפס? למה?
באיזשהו שלב אתה תתעורר, תגיד, רגע, אני בעצם חזרתי למלחמת השח. חברים, משפט לסיכום. יש הרבה תיקונים אחורה שבת ו... שנלמד ללכת לקרוב פה. כן. תודה רבה. לא מתחת לשולחן. אין משפט לסיכום, הרב עזרא, משהו. לא, בסדר, אני אסיים. תגיד שאין לנו ארץ אחרת, אין לנו לאן ללכת. טוב, חברים, נצא רגע החוצה ואני אגיד משפט לסיכום. בסדר, אתה זוכר. עבדה בדוברות של יהודה ושומרון ועברה לגור ביפו, וכשהם עברו לגור לכאן הם ביקשו לדבר איתי כדי להבין קצת לאן הם הגיעו ומה הסיפור פה, ושוחחנו קצת, וכשסיימנו את השיחה אני זוכר שאחד מהם אמר לי, אז בעצם רון, זה הרבה יותר מסובך מיהודה ושומרון. יותר מורכב. הוא אומר לי, וואי, זה יותר מורכב אפילו מכשגרנו באלי, ששם הכל היה הרבה יותר פשוט. אמרתי לו, כן, יותר מורכב. ערים מעורבות זה הדבר הכי מורכב שיש. יש הרבה צדדים וכל צד מרגיש באמת מאוד חזק את איפה דופקים אותו ומתעלמים בו, וגם כל צד צודק בתכלס. זאת אומרת, זה לא שסיפור אחד סותר את השני, כן? בגלל זה, כשדיברתי עם עמית, אמרתי לו, אני אנסה לארגן שני מפגשים, וסיכמנו לו או שניים או איפה. זאת אומרת, שלא תשמעו רק צד אחד, זה לא נעשה. אין לי בעיה להדריך פה 4 שעות בלי אף מפגש. מספיק מה לספר פה היסטורי, לא חסר פה תוכן. אבל אמרנו או שני מפגשים או אפס, אז הלך, בסוף הספקנו שניים. אני יכול להגיד לכם שבימיי כסטודנט בירושלים היה לי חבר מוכשר ממשפחה יפואית כזאת, אמיתית, נוצרית, אבל קשוחה. זאת אומרת... שורשית. כן, כן, שורשית. ואני זוכר שאמרתי לו שיפו קורצת לי ואני חושב לעבור אליה, ואז שאלתי אותו, ומה אתה אומר? יש לך המלצה לאן לעבור? ואז פתאום פנים שלו הרצינו ואומר לי, תרחק מהג'מי. אז אמרתי לו, מה, אתה מתכוון שלא כדאי לגור שם? שזה לא... אתה אומר, לא, תתרחק מהג'מי. פתאום הופתעתי, כאילו, רגע, מה זאת אומרת תתרחק מהג'מי? לא, תראה. זה נכון שמי שבאים לשם, זה היה לפני עידן הישיבה. לא באים, הם לא מתנחלים שבאים ליהד וכו, אלא שמאלנים ג'נטריפיקטורים שבאים לעשות שלום ולאכול חומוס. אבל עדיין אתם עושים לנו ג'נטריפיקציה, ואנחנו סובלים מזה, ואנחנו עושים לכם אור אדום. אז בבקשה, אל תבוא לתוך הג'מי, עם כל הכבוד. אתה רוצה לעבור ליפו, תגור בכל מקום אחר. מאז עברתי כמה דברים. זה לא היה אישי שהוא אמרנו. שאלתי אותו, וואנה? אני הייתי בשוק. כן, שום דבר לא השתנה. אני הייתי בשוק, ובאמת, אני לא גר... אני עברתי מאז כמה דירות ביפו, ומעולם לא גרתי בג'מי. אני חושב שמשהו בי לא רוצה להיכנס לתוך האש הזאת, שכל אחד משייך אותך לאיזה צד רגע, אז אתה ג'נטריפיקטור עשיר שקנה פה איזה דירה כדי להעיף מפה משפחה ערבית, או שאתה שמאלן שבא לגור עם ערבי, או שאתה מהמתנחלים של הישיבה, כמו שהם קוראים לזה, וכאילו משהו בי לא רוצה להיכנס לקלחת הרותחת הזאת, זה מעדיף לגור בשכונות אחרות. ששם אין את זה? לא כמו פה, לא כמו פה, כי בכל שאר יפו יש לך באופן די מובהק מיעוט ערבי בתוך רוב יהודי. עג'מי זה עולם אחר. זה המאבק, האם הוא ישתנה או לא. אם התוכנית באמת תתממש אל ההנחה ב-95%, אולי זה יעצור את זה. זה תהליך שמאוד קשה לעצור אותו, של אידנטיפיקציה שהוא קורא מעצמו. למרות שהוא אמר, זה גבי, 60% ערבים, 40% יהודי. לא, גבי בנה בניין ושלושה... בעג'מי, כן. הוא אמר 60%. הרב עזרא טוען. לא, הוא אמר יפו. לא, יפו יותר 70-30. גם גבי בנה בניין, 3 דיירים יהודים ושניים ערבים. בסדר גמור. אני אומר, אז גם כשהרכוש יישאר בידיים ערביות, יותר יהודים יגורו פה. לא בטוח, לא בטוח. אתה צריך להבין, רגע, אבל אתה שוב צריך להבין שאם אני משפחה שגרה ביפו, משפחה יפואית, יש לי נגיד 6 ילדים.
איפה יהיו שש דירות להם ביפו? ואיפה הם יגורו? שוב, זה שוב אנחנו חוזרים לאותה בעיה. בחולון, בבת ים, איפה בגוש דן הם יגורו? אתה מבין? זה אותה בעיה. אותה בעיה. כמו ילדי המושבים, אין להם איפה לגור. כמו הרבה, הם יכולים לקנות בכל מקום אחר. כן, אבל... לא! למה, הם יכולים לקנות בכל מקום אחר? לנו יש בית במצטרף, איפה ילדים יגורו? לא, אבל הם יגידו לך, אבל הם יגידו לך, איפה הם קירו לי בבת ים? זאת אומרת, הם באמת שואלים שאלה שיש לה משקל. הם גרים בבת ים באמת, לא קונים בבת ים? לא. זאת אומרת, מותר להם לקנות בבת ים? שוב, אבל ראית, מסגד, צופים ערבים, כל הדברים האלה שמעבירים חברה ערבית לא קיימים. לא קיימים בשום מקום אחר. ביפו ג' לא גרו. מבקש מסגור. אז מי שאומר את זה, אז רגע, שנייה, מה? יפו ג' כן. לא גרו. נכון, וגרו הרבה. ברור, בעבר היה רוב, היה הרבה... יש בכל בלוק הזה. בעבר היה הרבה יהודים ומעט ערבים. כמו שאמרתי, נכנסו הרבה משטאפים, איחוד משפחות, בדואים, לאט לאט יותר ערבים, במקביל לזה שיהודים עזבו, כמו שאמרתי, כי לא רצו להישאר בתוך השכונת פשע. ובשנים האחרונות, עם הכניסה של ג'נטריפיקציה, שוב היהודים עולים והערבים יורדים. בסדר? זה ההיסטורית, היחסים. כיום אנחנו מדברים על 70-30, בסדר? לפחות 70-30 אם לא 80-20, לטובת היהודים. ביפו. ביפו, למעט עג'מי ג'בליה, זה סך הכל. בעג'מי ג'בליה יחסים באמת אחרים. הרב עזרא טוען שגם בעג'מי עם כל הפעילות של הישיבה והדיור באמונה וזה, זה כבר די חצי-חצי, שלא יגידו לו אותו בשכונה עם רוב ערבי, הוא טוען שלא, לא בדקתי את זה. הוא טוען שגם עג'מי היא כבר לא רוב ערבי. בכל אופן, אני לא גר כאן. אני לא גר כאן. בהתחלה, כשפרסמו את הטיול הזה, כתבו תושב עג'מי, אני ביקשתי תשנו לתושב יפו. אבל אני כן מוביל כאן קבוצות, ובגלל זה כשאני מוביל כאן קבוצות, אני משתדל לא לתת איזו אמירה חד משמעית על מה צריך להיות, מה אמור להיות, מה טוב שנעשה, מה לא טוב שנעשה. אני באמת מציג דברים כהווייתם. אם אני קורא למשהו גטו, זה כמו שאמרתי, כי במסמכים רשמיים של המדינה זה היה השם שלו, ולא כי זו דעתי עליו. וגם לישיבה אני מקפיד לקרוא בשמה, ישיבה שלקחה בית כנסת במטרה לחזק את הזהות היהודית ביפו ולא מתנחלים שבאו ליד את העיר. אני משתדל לכבד כל אחד ואיך שהוא רואה את האזור הזה, ומה כל אחד רוצה לעשות עם זה, זה כבר באמת בחירה אישית. זהו. שאלה אישית, אתה לא חייב לעלות, כן. למה אתה גר ביפו? כן, אוהב אותה. הוא אמר בהתחלה, יש לך כרטיס עליך? כן, מי שרוצה כרטיס. תודה רבה. תודה רבה לעקיבא. תודה לעקיבא. הכל היה מספרים בשנות ה-50.